האיש שחיפש את האור. כתבה ריקי זקן. איש אחד בחושך צעד, חיפש את האור. צעד לו בחושך בלט, חיפש את האור לאט לאט. מגשש אחר האור, ישנן חיות הרואות בחושך, אך אדם אינו. נצעק לו יחד, איש אחד, איש אחד, גרש את החושך, תכף ומיד. איש אחד בחושך צעד, חיפש את האור. לא מבין מדוע סביבו הכל שחור. אם לא יפקח עיניו מיד, ייפול כעת לבור. נצעק לו יחד, איש אחד, איש אחד, גרש את החושך. תכף ומיד. ואיש אחד פקח עיניו מיד. גילה את השמש, את שלל צבעי הקשת. איש אחד פקח עיניו וגירש את החושך מפניו. הסביבונים מוכנים, כתבה ריקי זקן. הערנו את כל הסביבונים, הם אמרו הרבה זמן הם היו ישנים, כאילו עברו כבר כמה שנים. שרנו לסביבונים שיר שמח, הם אמרו הרבה זמן הם ישבו סתם כך, חיכו שיגיע אורח. סביבונים צבעוניים להסתובב ביחד מוכנים. לרקוד איתנו כאן בחג ריקוד הסביבון, כתבה ריקי זקן. נר אחד קפץ בראש, רצה להיות ראשון, להאיר את ריקוד הסביבון. סבי סבי הסביבון, רוקד סביב היום. נרותיי כולם אורים, שמונה נרות, שמונה ימים, את ריקוד הסביבון מאירים. סבי סבי הסביבון, רוקד סביב היום. כולנו כאן רוקדים גם כן, גם ילד, גם זקן. כולנו מאירים שמחים,
לא רוצים לישון, רוקדים את ריקוד הסביבון. סבי סבי, הסביבון, רוקד סביב היום. כל יום גדל אורי וזורח, כל יום שירי לחנוכה יותר שמח. סופגניה מתוקה לחנוכה, כתבה ריק זקן. אצלנו במטבח היום שמח כל כך, שמן במחבת מוכן, הבצק תפח מזמן. לשנו הבצק רידדנו, עיגולים קטנים עיגלנו, שמן במחבת מוכן, זהירות, השמן חם, עיגול ועוד עיגול נכניס לשם. והנה הסופגניה מריחה ומתוקה לכבוד חג החנוכה. אצלנו במטבח היום שמח, השמן במחבת רותח, סופגניות נתגן ולשכננו גם ניתן. אנו ערוכים, בחנוכיה נרות עומדים להדליק, כולנו מוכנים. עידן והאורות, כתבה ריקי זקן. שלושה חדרים בביתו של עידן, חדר גדול וחדר קטן וחדר בינוני. שלושה חדרים בביתו של עידן, מכל חדר בוקע אור חייכן. אור גדול בחדר הגדול, אור קטן בחדר הקטן, ואור בינוני בחדר הבינוני. לילה אחד לא נרדמו האורות, לילה אחד הם ביקשו לשנות. הבהבו כולם לשם לכאן, העירו את עידן. ביקשו האורות חדרים לשנות. עידן צחק כל כך, מה פתאום ומדוע כך? לשנות חדרים אתם רוצים, והרי כל אחד לחדרו כה מתאים. אור גדול לחדר הגדול, אור קטן לחדר הקטן, ואור בינוני לחדר הבינוני. שמחים אתם ושמח אני. כעת עוצמים עיניים נרדמים, לילה טוב כעת אומרים.